לכולם, שלום, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, טוב לראות את כולם. היום אנחנו עושים משהו ממש מיוחד וגם חדש. אנחנו נלמד שיר, לא רק סתם שיר, שיר אייקוני עם היסטוריה מאוד מאוד מעניינת, שאנחנו נדבר על ההיסטוריה. אבל אנחנו לא רק נלמד את המילים של השיר, אנחנו גם נלמד איך לשיר את זה, אנחנו נלמד את המנגינה, ובשביל זה אני אשיר, I will sing. אז אני קצת בלחץ, אבל אני חושבת שזה יהיה מאוד מאוד מעניין וכיף. בשבילי ואולי גם בשבילכם. טוב, אז ככה. לשיר קוראים שירת העשבים, the song of the grass, מה? שירת העשבים, אוקיי? השיר הזה הוא נכתב, כתבה אותו נעמי שמר, שהיא מאוד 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 מפורסמת, famous, ומאוד אייקונית בישראל, והיא ממש מתנה, היא כתבה הרבה מאוד שירים מאוד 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 יפים ומאוד מיוחדים וידועים, well known, בישראל. אבל היא לא סתם כתבה את השיר הזה, היא לקחה את המילים, זה ממש פרפרזה על מילים שכתב רבי נחמן מברסלב. מי זה רבי נחמן מברסלב? רבי נחמן, ככה אנחנו אוהבים לקרוא לו casually רבי נחמן, אוקיי? רבי נחמן הוא כל כך פופולרי, הוא נולד לפני הרבה שנים, 1772, ועד היום הוא מאוד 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 פופולרי, ואפילו אנשים ממש צעירים, young בישראל, אוהבים לקרוא וללמוד את הדברים שהוא כתב. למה? הוא היה אדם כל כך מיוחד, וכל כך הוא היה מיסטיקן עם נשמה מאוד מאוד מיוחדת, אבל הוא גם סבל, he suffered. הוא סבל מאוד והיה לו מאוד מאוד קשה, והוא כותב הרבה דברים על איך לצאת מהעצב, how to get out of your sadness, בסדר? וזה מאוד מאוד אטרקטיבי ומאוד מעניין בשביל הרבה אנשים היום. תמיד יש אנשים עם כל כך הרבה כאב, והוא ממש נותן טיפים ומדבר על כאב, ומדבר על איך לצאת מהכאב, וגם הוא כתב כל מיני סיפורים, והוא היה מיסטיקן, ויש לו תורה שלמה, ואנשים כותבים באוניברסיטה, דוקטורטים, הרבה מאוד על רבי נחמן והמחשבה שלו, וגם אנשים בישראל מאוד מאוד אנשים רגילים ואפילו אולי קרימינלים, הם עוזבים את החיים שלהם והם רוצים להיות חסידים של רבי נחמן. זה מאוד מאוד מעניין, זה פנומנה ממש מעניינת. אז בישראל יש כל מיני סוגים, טייפס של חסידים של רבי נחמן, אוקיי? יש חסידים שהם ממש חסידים כבר הרבה שנים, קומיוניטי, קהילה כבר הרבה שנים, והם חסידים כמו חסידים אחרים. הם מדברים יידיש והם לבושים, they dress כמו חסידים עם שטריימל with this hat, fur hat, והם גרים בירושלים, בדרך כלל במאה שערים, שזה המקום של הקהילה החרדית, the ultra-orthodox community, הכי קיצונית, the most extreme. אבל יש חסידים חדשים, וגם יש כל מיני סוגים של חסידים חדשים. וזה בדרך כלל, usually, אנשים צעירים שהם גדלו בישראל, והם לא היו דתיים, religious, הם לא היו דתיים בכלל, ויום אחד הם החליטו, they decided לעזוב את כל החיים שלהם, ולהתחיל חיים חדשים, ולהיות חסידים, followers, להיות חסידים של רבי נחמן. אז אחד מהדברים הכי מעניינים שרבי נחמן מדבר עליו זה התבודדות. התבודדות זה זמן מיוחד ביום שבו אתה לבד ומדבר עם השם, מדבר עם אלוקים כאילו as if אתה מדבר עם אבא. רבי נחמן מדבר על זה שאנחנו צריכים להיות לבד, מאוד חשוב אולי להיות בטבע, in nature, ופשוט לדבר אחד על אחד עם אלוקים, פשוט לדבר, אולי אפילו לצעוק, to yell, אולי אפילו לבכות, to cry, אבל לא ללכת לבית כנסת או משהו,
פשוט אתה לבד צועק. וכל מי שגר בירושלים יכול ללכת. כשאני הייתי ילדה וגרתי בירושלים כל הזמן, אני הייתי הולכת ליד היער, the forest, ואפשר לשמוע אנשים צועקים ביער, ומה שומעים הם צועקים, אבא! אבא! ולפעמים הם צועקים ביידיש, תתה! תתה! בסדר, בדרך כלל זה אנשים שלא מדברים יידיש, אולי הם בכלל לא מאירופה, אולי הם בכלל המשפחה שלהם באה ממצרים, איג'פט או מלוב או ממרוקו, אבל הם כל כך אוהבים את רבי נחמן והם לומדים והם רוצים לדבר כמו שרבי נחמן דיבר באוקראינה, באומן לפני הרבה שנים, והם אומרים ביידיש, תתה! אז אני גרה עכשיו בתל אביב, והרבה מאוד זמן אני לא שמעתי את הצעקות האלה. אבל כשהמלחמה התחילה, ממש אולי אני חושבת זה היה יומיים או 3 ימים אחרי שהמלחמה התחילה, והיה וואו, כל מי שהיה בישראל יודע, זה היה שוק, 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 וגם כל הכאב בפנים, אבל גם כל הפחד והלחץ, והיה חוסר ודאות, uncertainty, היה חוסר ודאות. בקיצור, והיה כל הזמן אזעקות, סיירנס, סירנות כל הזמן. בקיצור, אני הלכתי לים, אני גרה מאוד קרוב לים, ואני פשוט הלכתי לים, ולא היה אנשים, היה ממש ריק אמפטי. ואני ישבתי שם אולי שעה, וחשבתי, והייתי בשוק. ופתאום אני רואה איש צעיר, בחור, אולי בן 25, והוא פשוט בא. הוא הולך על החוף, on the beach. הוא הולך, אבל הוא הולך ישר, בעברית אנחנו אומרים דוך, אוקיי? הוא הולך ישר דוך אל הים. הולך, מגיע לים, מוריד את הבגדים, takes off his clothes, מוריד את הבגדים, וממשיך ללכת ישר אל הים. ממשיך, בתוך הים, ממשיך, הולך, ככה. ואני מסתכלת, מה הוא עושה? והוא הולך עד שהוא מגיע, והמים מגיעים עד לפה, והוא היה ממש באמצע המים, ופתאום הוא מתחיל לצעוק, אבא! תרחם עלינו! Have mercy on us! תרחם עלינו! מה אתה עושה? אבא! והוא צועק וצועק, וואו, זה היה כמו סצנה מסרט, ובשמיים מטוסים, airplanes, air force, מטוסים בשמיים, והכל ריק ורק צעקות, אבא! וואו, בקיצור, זה תלמידים חסידים של רבי נחמן, ויש הרבה מאוד סוגים של חסידים, אני רק אגיד עוד סוג אחד. יש גם מישהו שלפני 100 שנה הוא אמר שהוא מצא, קוראים לו הרב ישראל אודסר, והוא מצא פתק, a note, שכתוב עליו פתק מרבי נחמן, שכתוב עליו, you're doing a good job, אתה עושה עבודה טובה, כל הכבוד, תמשיך, וגם כתוב עליו משהו מאוד מעניין, כתוב את השם של רבי נחמן, רבי נחמן הוא מאומן, אומן זה מקום באוקראינה, כתוב נחמן מאומן, אבל זה כתוב בצורה מעניינת, כתוב נחמן מאומן. והוא אמר, אם אומרים את השם של רבי נחמן ככה, זה עוזר לנשמה, זה מביא את הגאולה, it brings salvation, משהו כזה. בקיצור, הוא נהיה מאוד מאוד פופולרי, והרבה אנשים, אם אתם הולכים בישראל, בהרבה מקומות אתם יכולים לראות גרפיטי, בהרבה מקומות, ממש בכל ישראל אפשר לראות גרפיטי, נחמן מאומן, בכל מקום גרפיטי. והאנשים האלה, זה ממש סקטור קטן בתוך החסידות של רבי נחמן, בתוך החסידות של ברסלב. האנשים האלו בדרך כלל הם באים מכל מיני מקומות, הם בדרך כלל לא גדלו דתיים, they didn't grow up religious, הם לא גדלו דתיים, אולי היו להם חיים קשים, אולי הם היו קצת misfits,
לא יודעת, כל מיני סוגים של אנשים, הם למדו את זה והם פשוט גילו את רבי נחמן והם רוצים להיות כל החיים ללמוד את התורה של רבי נחמן ולהגיד את המילים האלה נחמן מאומן, והם מאמינים שהם צריכים להיות בשמחה והדבר הכי חשוב זה להיות בשמחה. אז מה הם עושים? יש להם טנדר, אבן, טנדר מאוד גדול, אולי אתם ראיתם את זה בישראל, יש להם טנדר גדול והם שמים מוזיקה מאוד מאוד בקול. עכשיו, זה מאוד מצחיק כי זה מוזיקה של מסיבות, אוקיי? It's party music. בסדר? זה מוזיקה של טרנסים חזקים וטכנו, וממש ממש מוזיקה ממש ככה, אבל הם שרים מילים על רבי נחמן ומילים מהספרים של רבי נחמן, והם נוסעים בטנדר ושמים את המוזיקה ממש בקול, וכל מי שגר בישראל מכיר את זה, אוקיי? כי הם בכל מקום. ואת יכולה להיות באוטו ופתאום את רואה את הטנדר וזה ממש בקול, ואז הם לפעמים יורדים מהטנדר ומתחילים לרקוד, to dance, בסדר? הם מתחילים לרקוד ושרים, ולפעמים אנשים באים ורוקדים איתם, והם רוקדים כמו במסיבה, כמו ברייב, אוקיי? הם רוקדים ככה, וזה מאוד מאוד מעניין, וזה גם עוד חסידים של רבי נחמן. אוקיי, כל זה היה רק בשביל לספר קצת, אפשר לדבר הרבה מאוד על רבי נחמן ועל הפילוסופיה שלו, אבל היום אנחנו נלמד שיר שהוא קצת מיסטי, קצת מעניין ומאוד מאוד יפה. אוקיי, יאללה, אנחנו מתחילים. אתם רואים, אני שמה פה בצהוב. צהוב זה מילים קצת קשות וחדשות, והם יהיו בפלאש קארדס למטה, אז אחרי שאנחנו נלמד את השיר, אתם יכולים גם לחזור, to review, לחזור על המילים. אוקיי. שירת העשבים, the song of the grass, מילים רבי נחמן מברסלב ונעמי שמר. לחן זה מלודי, נעמי שמר. אוקיי, בוא נתחיל. דע לך, you should know, זה דרך מאוד מיוחדת להגיד, you should know, תדע לך, know to you, אוקיי? דע לך שכל רואה זה shepherd, שכל רואה ורואה, יש לו ניגון, a melody, מיוחד, משלו זה of his own, אוקיי? So דע לך, you should know, שכל רואה ורואה, that every shepherd and shepherd, יש לו ניגון מיוחד, has a special melody of his own. דע לך, you should know, שכל עשב זה grass, בסדר? שכל עשב ועשב, יש לו שירה מיוחדת, a special poetry, a special song, משלו. ומשירת העשבים, and from the song of the grass, נעשה ניגון של רועה. From the song of the grass becomes the melody of the shepherd. איזה יפה זה, אוקיי? אז בואו נחזור רק על המילים, זה ההתחלה, אוקיי? ואז נשיר את זה, אוקיי? דע לך, you should know, שכל רועה ורועה, that every shepherd and shepherd, יש לו ניגון מיוחד משלו, has a special melody of his own. דע לך שכל עשב ועשב, every grass and grass, יש לו שירה מיוחדת משלו. ומשירת העשבים, נעשה, becomes from the song of the leaves, נעשה, ניגון becomes the melody of the shepherd של רועה. אז יאללה. דע לך שכל רואה ורואה, יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שכל עשב ועשב, יש לו שירה מיוחדת משלו. ומשירת העשבים, נעשה ניגון
של רועה. אוקיי, עכשיו המנגינה, this melody, חוזרת עוד פעם ועוד פעם, אוקיי? אז אנחנו ממש יכולים ללמוד, אוקיי. כמה יפה, how beautiful, כמה יפה ונאה כששומעים השירה שלהם, אוקיי? טוב מאוד להתפלל, להתפלל זה to pray, ביניהם, to pray in between them, אוקיי? חושבת על העשבים, כל העשבים הקטנים, ואנחנו בין העשבים מתפללים, ובשמחה לעבוד את השם, אוקיי? With happiness to worship God. ומשירת העשבים, from the song of the grass, מתמלא, fills up, מתמלא הלב. The heart fills up. ומשתוקק, משתוקק זה yearns, okay? So from the song of the grass, the heart fills up and starts yearning and yearns. אז בואו נחזור על המילים האלה. כמה יפה, how beautiful. כמה יפה ונאה, how beautiful and lovely, כששומעים השירה, when you hear the poetry שלהם, when you hear their poetry. טוב מאוד, it's so good, להתפלל ביניהם, to pray amongst them, ובשמחה and with happiness, לעבוד את השם, to worship God. ומשירת העשבים, and from the song of the grass, מתמלא הלב, the heart fills up, ומשתוקק, and yearns. אז בוא נשיר עוד פעם, זו אותה מנגינה. כמה יפה, כמה יפה ונאה, כששומעים השירה שלהם. טוב מאוד להתפלל ביניהם, ובשמחה לעבוד את השם, ומשירת העשבים מתמלא הלב ומשתוקק. Okay? חלק שלישי. וכשהלב, and when the heart, מן השירה מתמלא, from the song, fills up, ומשתוקק, and desires, אל ארץ ישראל, to the land of Israel. אור גדול, אזי, אזי זה כמו אז נמשך והולך, is being pulled and going, בסדר? נמשך והולך, so it's just pulled, grows and grows and grows, and is pulled from, מאיפה? מקדושתה. So from the holiness, מקדושתה של הארץ עליו, אוקיי? אז זה קצת קשה, בואו נגיד את זה עוד פעם. A big light, אור גדול, נמשך והולך, is being pulled and grows from the holiness of the land upon him, upon the person who is singing, or על הלב, maybe upon the heart, בסדר? ומשירת העשבים, and from the song of the grass, נעשה ניגון, becomes the melody של הלב, of the heart. מה זה המילים האלה? כל כך יפה. אז בוא נקרא עוד פעם את המילים מההתחלה ועד הסוף, ואז נשיר. ולמטה אני אשים לינק לאיך שנעמי שמר שרה את זה, וזה כל כך יפה. אוקיי, אז בוא נתחיל. דע לך, you should know, שכל רועה ורועה, every shepherd and shepherd, יש לו ניגון מיוחד, has a special melody of his own. דע לך שכל עשב ועשב, you should know that every grass and grass, יש לו שירה מיוחדת, has its own special song משלו. ומשירת העשבים, and from the song of the grass, נעשה ניגון של רועה, becomes the melody of the shepherd. כמה יפה, how beautiful, כמה יפה ונאה, כששומעים השירה שלהם.
טוב מאוד להתפלל, to pray, להתפלל ביניהם, in between them, amongst them, ובשמחה לעבוד את השם, to worship God. ומשירת העשבים, and from the song of the leaves, מתמלא הלב, the heart gets filled up, ומשתוקק, and desires, and longs, and yearns. וכשהלב מן השירה מתמלא, when the heart fills up from the song, ומשתוקק and desires אל ארץ ישראל, and desires to go to the land of Israel, אור גדול, a big light, אזי נמשך והולך, is being pulled and grows upon him, from מקדושתה, from the holiness of the land, מקדושתה של הארץ, עליו. So there is this big light, יש את האור הגדול מהקדושה של ארץ ישראל, שהוא נמשך על הלב של האדם. ומשירת העשבים, and from the song of the leaves, נעשה ניגון של הלב. השיר הזה הוא כמו מדיטציה, בסדר? כל המילים. אני אשים גם את הלינק למילים למטה, ועכשיו אנחנו נשיר, ואולי אתם יכולים לשיר ביחד איתי, אוקיי? דע לך שכל רואה ורואה, יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שכל עשב ועשב, יש לו שירה מיוחדת משלו, ומשירת העשבים נעשה ניגון שרואה. כמה יפה ונאה, כששומעים השירה שלהם. טוב מאוד להתפלל ביניהם, ובשמחה לעבוד את השם, ומשירת העשבים מתמלא הלב ומשתוקק. וכשהלב מן השירה מתמלא, ומשתוקק הוא אל ארץ ישראל. אור גדול אזי נמשך והולך, מקדושתה של הארץ עליו, ומשירת העשבים נעשה ניגון של הלב. אוקיי, וואו, טוב, זה היה מאוד כיף. אני מרגישה שאני לא רוצה להפסיק לשיר את השיר הזה, הוא כל כך יפה. אני מקווה שזה היה נחמד בשבילכם, ושאתם ממש יכולים לשיר וללמוד את השיר היפה הזה. למטה אני שמה גם את המילים של השיר, גם את נעמי שמר שרה את זה, גם את הפלאש קארדס וגם את הטרנסקריפט של כל הפודקאסט הזה. אוקיי? ואנשים כתבו לי בקומנט סקשן, בפרק שעבר אני דיברתי איך אפשר לתמוך, to support, איך אפשר לתמוך בפרויקט, ואני ראיתי שהלינק שאני שמתי הוא רק לפייפל, אז אני שמה עוד לינק, אוקיי? אז מי שרוצה עם כרטיס אשראי, קרדיט קארד, גם יכול לתמוך. תודה רבה, זה היה ממש כיף. תגידו לי אם אתם רוצים עוד שירים, וכן. ביי כולם, יום טוב.